היי, בוקר טוב, מה נשמע? אוי, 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 רגע. לא שמתי את האוזניה. ולי זה יהיה הרבה יותר מקצועי. בוא נקרא לזה ככה. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו מתחילים עם הלונג קרייזי המטורף שלנו, ואני בעזרת השם רוצה להתחיל להראות לכם איזה צבעים חדשים נכנסו לנו. אז כמובן שיש לי את הבריטון שלנו. אז אני אגלה לכם סוד, הבריטון שלי יותר מבן שנה, אני לא מחליפה אותו כי ככל שהוא מתיישן הנפח שלו נהיה מקובע כזה, ואז אני יכולה באמת לשחק איתו גבוה נמוך איך שבא לי, אני רוצה אותו עכשיו כזה באמצע. אז כמובן שמהלונג קרייזי שלנו אני לוקחת צבע, יש לנו את הצבע כחול שזה הכחול כהם, אוקיי? את הבסיס אני שמה, נעשה קשירה עכשיו גבוהה מאחורה לקדימה בצורה כזאת. כיוון שאין לי נפח מאוד גדול, אז אני מושכת את הבסיס בצורה כזו. אוקיי, אז אנחנו מתחילות. אנחנו לוקחות את החלק הקצה, מניחות אותו בעורף, מאחורה, בצורה כזו. ואז לוקחות אחד לצד ימין ואחד לצד שמאל, אוקיי? את החלק הארוך אנחנו מלפפות אותו לכיוון השני, הוא מאוד ארוך, ואנחנו עכשיו לוקחות את זה לפה, אוקיי? זה אני שמה מתחתיו, הנה בצד הזה, ומביאות את זה שוב פעם, ועכשיו לצד הזה, לאלכסון הזה, אוקיי? לאלכסון כאן, ושוב פעם, זה יותר קל לי לעשות אחד האורך אחד קצר, בשביל שאני לא צריך לשחק עם כל המטפחת. עכשיו לצד הזה, ונוצר לי כאן, כמו שאתן רואות, מעין זיגזג, את הקצה אני דוחפת לאחורה. נוצר לי כאן משהו מאוד יפה, כל זה אני אוספת ושמה על הליפוף. אני מציעה לכן עם הבד הזה, אני מאוד אוהבת להתעסק איתו עם סיכות, אוקיי? אנחנו שמות סיכה אחת בפנים, אחת, שתיים, ואנחנו מאוד רגועות שזה לא יזוז לנו. אחד פה, אחד פה, כמו שאתן מסרקות את השיער ושמות קליפס, אנחנו שמות במטפחת 90 מעלות, רגע, 90 מעלות, ודוחפות את זה לכיוון בחוץ. וכמו שאתן שמות סיכות סבתא או קליפס בשיער, ככה אנחנו שמות סיכות במטפחת. אוקיי, אז אני מאוד אוהבת את זה שזה נוצר לי, רגע אני אעשה זום. הנה, זה נוצר לי בעצם סוג של זיגזג כזה, זה ממש יפה. ולאירועים עם שמלות מאוד גרנדיוזיות ומאוד מאוד מושקעות, אני ממש ממליצה על הקשירה הזו, היא קשירה יפהפייה וכלילה. אנחנו הולכות לצבע השני, הצבע האפור כהה הזה, וכמובן זה מגיע עם בסיס תואם בדוק. אתן רואות שזה כזה צמוד לי, בגלל שהטול קרייזי הוא מאוד מאוד ארוך והוא נותן לי נפח, אז אני לא מוסיפה את הסרט נפח, אוקיי? את הסרט נפח אני אוסיף אחר כך אם אני, מי שרוצה. יש לי טול המבריק ויש לי את המט, אוקיי? אז אני אוהבת את המבריק יותר, אבל באמת כל אחת, כאילו המט אולי מתאים ליום יום. אז זה האפור כהה שלנו. האפור כהה, אני רוצה לעשות איתו קשירה מאוד דומה לקשירה אפריקאית. אנחנו לוקחים גם קצה קטן, אנחנו מלפפות, אחד לצד ימין, אחד לצד שמאל, ואני משאירה את זה בחוץ. ואז מה שאני עושה, אני מעבירה את כל החלק הזה לצד השני, אוקיי? הנה, בצורה כזו, לכאן, יופי. שוב פעם אני מעבירה את זה. אני לוקחת את זה מפה. לפה, ואני שוב פעם מעבירה את זה לכאן. יש לי עכשיו שתי קצוות שוות בצורה כזו, אוקיי? הנה, יופי. יש לי שתי קצוות שוות, ואני קושרת אותם בצורה כזו לפפיון כמו של סורחין. יופי.
אחרי שסיימתי לקשור אני לוקחת את כל זה ואני מכניסה את זה לבפנים צורה כזו, הנה. ושוב פעם אם בא לי אני לוקחת כמה סיכות ומסדרת את זה. את כל זה אני ממש פותחת, הנה. יופי. והפרח הזה הוא יפהפה, הוא עדין והוא מיוחד. לוקחת את זה אחורה, קדימה, איך שבא לי, כל אחת לפי מה שהיא אוהבת. עכשיו, כמו שאתן רואות, הקשירה הזו היא קשירה יפהפייה, קשירה עדינה וקלאסית. מי שרוצה טיפה לתת לה כזה נגיעות של סיכות, אז אנחנו תוקעות את זה 90 מעלות לבחוץ, תוקעות את זה 90 מעלות ו... לבחוץ, גם פה. חבילת סיכות יש או שחור או שמנת, פנינה, זה עולה 15 שקלים באתר. גם כאן, וגם כאן. אפשר אם אפשר בלי. אוקיי, זה הקשירה שהיא יותר שטוחה. ואנחנו ממשיכות לצבע הבא, זה נקרא תכלת מאושן, הוא מהמם יפהפה. זה הצבע הזה, צבע מאוד מאוד יפה ועשיר, והוא מתאים גם לחורף, גם לקיץ, הוא יותר מתאים עם קהים. התכלת מאושן מאוד מתאים עם אפור, עם כחול, הנה תראו אותו עם הכחול, ביחד הוא משתלב, מאוד מאוד יפה. הוא מאוד הולך עם הקהים, והתכלת הפסטלי, הבהיר יותר, הוא מתאים עם בהירים. אז אנחנו עכשיו נעשה עם התכלת מאושן, אז אנחנו עכשיו נמשיך עם התכלת מאושן. יופי. בסיס צמוד, יפה. ואנחנו לוקחות את התכלת מאושן שלנו, ואני לא פותחת את הכל, אוקיי? אני משאירה את זה מקופל. אני לוקחת את האמצע ומשאירה את זה מקופל. מה שאני עושה עכשיו, זה דומה מאוד לקשירה אפריקאית, אבל טיפה יותר עוצמתי. אני לא לוקחת את האמצע, סליחה. אני לוקחת את הצד. בצורה כזו, אחד כאן, אחד כאן, ליפוף, יופי, ואני מגיעה לכאן, אוקיי? אני עושה רק קשר אחד, לא שתיים, בצורה הזאת. אחרי שסיימתי, אני מסדרת כאן את הכל, לוקחת את זה ככה לאחור, ואני כן ממליצה לתקוע סיכה קטנה. הנה. יופי. אחד, אולי אפילו עוד אחד. יופי. אני לוקחת את הבד וממש פותחת אותו לכל הכיוונים. והקשירה הזו היא ככה יותר עוצמתית, היא יותר חגיגית, היא יותר עשירה, והיא מתאימה לי ככה לאירועים יותר מפוארים, בצורה כזו. ואו שאני מקפלת את החלק העליון הזה, ואני משאירה כאן את הפרח, או שבעצם אני יכולה לעשות את זה לכיוון הפנים כמו קודם, ולהשאיר את כל היופי הזה כאן מאחורה. אני יכולה לעשות בצורה כזו. הנה. זה מאוד דומה לקשירה הקודמת, קצת יותר עשיר. הנה. אז שלושת הקשירות שהעליתי היום, הן שלוש קשירות שהן מאוד דומות לקשירה אפריקאית. אוקיי? זה כאן החלק הפתוח, כאן זה החלק הסגור, לכיוון הפנים, חגיגי, יפה. מאוד שמחה שהעליתי לכם את הצבעים החדשים של הכחול, אפור כהה והתכלת מאושן. כמובן ששלושתם יהיו באתר, אנחנו אוטומטית שולחות בסיס, אתן לא צריכות לבקש, אנחנו רוצים שיהיה לכם התאמה מושלמת, וזה הכל. יום מקסים, אוהבת אתכם המון המון המון, תודה על כל התגובות, על הצפיות, על הפרגונים, אתן נתנות לנו את הכל. להמשיך ולפעול ולשפר ובאמת
אהבתם את המיקרופון, נשארנו עם המיקרופון. אז נתראה בסרטונים הבאים. אוהבת המון יפת סטייל.